בדוגמה הזו אני ארצה לקרוא מקובץ. אז נגיד אני ארצה לקרוא מהקובץ test.txt, ולא משנה אם זה קובץ שיצרתי אותו על ידי StreamWriter, או סתם אני מייצרת אותו ידנית. אז test.txt נמצא במסלול שלי, c.test, ובואו נוסיף לו גם כמה מספרים שיהיו בו. אני שומרת, אז בעצם יש לנו שתי שורות טקסט וארבעה מספרים בשורה נפרדת. אז בואו נייצר סטרים רידר. SR שווה לניו סטרים רידר, שכקונסטרקטור מקבל מסלול. טסט, שם הקובץ הוא test.txt. ובעצם הפקודה הראשונה שלנו היא readline. readline קוראת שורה מהקובץ, ומה שהיא מחזירה היא בעצם מחזירה סטרים. אז בואו נדפיס אותו על המסך. console.writeline של ה-readline הזה, ונריץ. ובאמת, השורה הראשונה בקובץ הייתה hello. אז ככה בעצם קראנו את השורה הראשונה, אבל מה אנחנו נרצה? נרצה לקרוא את כל השורות עד הסוף. שימו לב. אני רוצה להגיד, כל עוד הסטרים רידר שלי, יש לו פעולה שנקראת end of stream. כל עוד הוא לא הגיע ל-end of stream, כלומר, כל עוד הוא לא הגיע לסוף הקובץ, מה שאני בעצם רוצה לעשות, זה בעצם לקרוא שורה ולהדפיס אותה. רק end of stream היא לא פעולה, היא property, ולכן אנחנו לא מפעילים אותה עם סוגריים עגולים. ועכשיו כאשר אנחנו מריצים, אנחנו באמת רואים את כל תוכן הקובץ שנקרא שורה לאחר שורה, וגם פה SR נקודה בסוף close. אוקיי? סגרנו את הקובץ. עכשיו, בעצם ראינו ש-readline בעצם קוראת את הקובץ שורה אחרי שורה, אבל אפשר גם לעשות את הדבר הבא. בואו למשל את השורה הראשונה נקרא מחוץ ללולאה, ונוריד את הלולאה, ואני אגיד לו, read-to-end, read-to-end קורא את התוכן עד סוף הקובץ, אז גם את זה נדפיס פה. ואתם יודעים, את השורה הראשונה לא נדפיס, רק נקרא אותה. זאת אומרת שבהדפסה כאן, אנחנו אמורים לראות את כל התוכן פרט לשורה הראשונה. בואו רגע נפתח, נראה את הקובץ. אז יש לו hello, good morning, 1, 2, 3, 4. זאת אומרת שה-readline הראשון יקרא את ה-hello, הוא לא יעשה איתו כלום. ואז read-to-end יקרא בעצם את שתי השורות הנוספות. בואו נריץ ובאמת נראה שאנחנו רואים hello world ו-1, 2, 3, 4. הנה, אוקיי? אז למה לי לקרוא עם read-line לעומת read-to-end? אם אני רוצה לקרוא את כל הקובץ בדוך, read-to-end זה אחלה. read-line זה אם אני רוצה כל שורה בנפרד. מה שאני ארצה עכשיו למשל זה לקרוא רק את המספרים. אז המספרים נמצאים בשתי השורות הראשונות, אז אני אעשה שני read-line על פרש, כאילו שאני לא אחסן אותם. ואז אני אעשה לולה שרצה 4 פעמים, כי אני יודעת שיש לי 4 מספרים. ואני ארצה כאן לקרוא כל פעם ערך יחיד. אממה, אין לי פעולה read-int, יש לי רק פעולה read-line, או למשל פעולת read שקוראת כל פעם תו אחד. אז בואו נריץ את זה רגע ככה. 49, 32, 50, 32, כי מה שבעצם הוא קרא, הוא בעצם קרא ASCII. אוקיי? המספר הראשון שלנו היה 1 שהוא 49, כי 0 זה 48, רווח זה 32, 2 זה 50, וכל זה היה בלולת פור שרץ 4 פעמים, לכן הוא קרא רק 4 תווים, שזה בעצם את 4 התווים האלה. אוקיי? עכשיו, זה מחזיר אינט את ה-ASCII, אם אני רוצה שזה יודפס כ-char, אני פשוט צריכה לעשות לזה casting ל-char. ואז הוא מדפיס 1 רווח 2, וכמובן, במקום לעשות בלולת for ש-r, שרץ רק 4 פעמים, while not sr.end of stream, וככה בלולה אנחנו קוראים תו-תו. הנה 1, 2, 3, 4. כמובן אפשר לעשות פה שאם התו הוא רווח, לא להדפיס אותו וכולי. אז מה שעשינו עד עכשיו בעצם קראנו את כל התווים עד הסוף. בואו רגע נוסיף פה מסלול לסליים. מה שאני עכשיו רוצה זה במקום להדפיס תו, זה בעצם להציץ עליו. שימו לב, יש פקודה שנקראת
פיק. פיק בעצם לא מוציאה את התו מהבאפר. אני עושה ככה פיק ובואו רגע נדפיס אותו. נכתוב פיקינג. והוא מציץ בעצם על התו הראשון, וכאן אני ממש צורכת אותו, זאת אומרת שמה שאני מצפה לראות כאן זה שכל תו יוצג פעמיים, פעם אחת בהצצה ופעם שנייה בעצם בקריאה. אז באמת, פיקין 49, 49 זה באמת ערך האסקי של 1, אחרי זה פיקין 32 שזה באמת ערך האסקי של רווח וכולי. למה אני ארצה להציץ? לצרכים שכאלה או אחרים, נגיד סתם אני מקבלת מחרוזת שמכילה גם אותיות קטנות וגם אותיות גדולות, ואני רוצה לשרשר רק את האותיות הגדולות. אז אני ארצה להפות עם זה איזשהו משהו. אז בואו נסכם את מה שראינו כאן. פותחים את הקובץ לקריאה. אם הוא לא קיים, כמובן תהיה תעופה. בואו ננסה. הנה, טסט 3 לא קיים לי. שימו לב, file not found. אז אי אפשר כמובן לקרוא מקובץ שאינו קיים. אחרי זה ראינו את הפקודה read line, שקוראת שורה שלמה מהקובץ ומחזירה אותו. ראינו לולאה sr.end of stream, כל עוד לא הגענו לסוף הסטרים, אני בעצם רוצה לעשות איזשהו משהו. וראינו את הפעולה read שקוראת תו בודד, את הפעולה peak שרק מציצה על התו הראשון. אז אלו בעצם הפקודות שאיתם אנחנו יכולים לקרוא מקובץ, וכמובן לעשות איתם כל מה שאנחנו רגילים לעשות עם מחרוזות. למשל, קראנו בסוף את השורה האחרונה שאנחנו יודעים שהיא בעצם הייתה מספרים, אז אם אנחנו קוטעים את זה לסטרינג, אפשר להתחיל לפצל את הסטרינג ולעשות איתו עבודה שאפשר לעשות עם סטרינים. כלומר, אין לי דרך כרגע לקרוא את הנתונים מהקובץ, לא בצורה של סטרינג. אז זה היה הטיפוס, סטרים רידר לקריאה מקובץ.